אוויר הרים צלול קיים וריח אורנים נישא ברוח הארבעים עם כל פעמונים ובתרדמה גילן ואבן שבויה בחלומה העיר אשר בדד יושבת של נחושת ושל אור הלא נחור שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור Thank you very much, I appreciate you, all of you. You're very nice, it is nice mitzvah for us. Sehr zu laut.